משתמשים במכשיר הקלטה, שאולי גם מי שנמצא בבית ישמע. או מי שמבודד בפנימיות. אנשים שבחוץ מתמזלים להיבקש, להיכנס או שזה. טוב. ערב טוב לכולם. הכותרת של השיחה, נראה לי יש פה יותר מדי יד. הכותרת של השיחה הייתה כל האמת על פרשיית חיים ולדר, אז אני מצטער מראש, אני עושה בכם שימוש מחקרי. ירימו את היד מי שבאו בשביל לשמוע אם הוא השם או לא השם. הכותרת היא כל האמת על פרשיית חיים ולדר, מי זה עניין אותו וציפה לשמוע עכשיו מי צודק במערכה. גם בזום. אחד, כל השאר לא אומר לו. הנה, טוב. אז בסדר. אז ככה, אז אני אגיד לכם על מה אנחנו לא נדבר בשיחה הזאת. אנחנו לא נדבר על ההכרעה. האם חיים ולדר השם או לא השם, והאם הניהול של הסוגיה הזאת והתיק הזה היה כמו שצריך, הרב טאו, הרב שמואל אליהו, הרב אבינר, או... כי זה לא תפקידנו. כי זה לא תפקידנו. ואולי זה לימוד מאוד מאוד חשוב, להבין מה תפקידו של אדם ומה לא תפקידו של אדם. גם לא נדבר על השאלה, מה גובר על מה? מצוות טוביה את הרע מקרבך או הלכות לשון הרע? כי גם זה לא תפקידנו. וכל זה נאמרו מלא דברים. אני רוצה להגיד מה כן. מה האמת האמיתית שמתגלה מתוך הדברים הללו? אז אני חושב שיש כמה דברים שצריך לשים עליהם את הלב ואת הדעת שלנו בסיפור הזה. וזה בין אם... חיים ולדר עשה את מה שהוא עשה, ובין אם הוא לא עשה את מה שהוא עשה, זה לא משנה. כי כל אחד מבין שהיו לפני חיים ולדר, לפני הפרשייה הזאת, אנשים שעשו דברים כאלה, ויהיו גם אחרי. ולכן אנחנו צריכים לתת את דעתנו, כיושבי בית המדרש, וכמחנכים לעתיד, וכמנהיגים לעתיד, וכהורים לעתיד, על כמה נקודות שאני חושב שאולי בתוך כל הדיון הזה פחות תפסו מקום, וכדאי שאנחנו נאמץ אותם אל עצמנו. הדבר הראשון שאפשר ללמוד מהסיפור הזה ולהבין אותו, וזה מאוד כואב, אבל זה מאוד נוקב, אדם מועד לעולם. אדם מועד לעולם ולא משנה מה גודל הזקן שלו, ולא משנה איזה כותרת יש לו, וכמה תארים יש לו לפני ואחרי השם שלו, וכמה אנשים רצים לפניו וכמה עומדים כשהוא, זה לא משנה בכלל. אדם מועד לעולם. האדם מועד לעולם זה גם אתם, גם אני וגם אתם. וזה קל מאוד להגיד, הנה יש איזה אחד שהוא עבריין, שהוא יש לו סטיות, שהוא... זה קל מאוד להגיד, הנה הוא לא בסדר. רבותיי, זה בני אדם נורמליים לחלוטין, שיש להם בעיות שלא טופלו במהלך השנים. ואם יש אחד כזה, או שתיים, או מאה, אז יכול להיות שגם בתוך בית המדרש הזה, יש אנשים כאלה. ואדם מועד לעולם, קל וחומר אנשים שיש להם תפקידים, ויש להם אחריות. חז"ל כבר אמרו, שככל שאדם יותר גדול, יצרו גדול ממנו. אז זה דבר צריך לקחת אותו בחשבון. שאדם מועד לעולם, וזה אומר שכל אחד מאיתנו צריך כל הזמן להתאמץ מאוד מאוד לעבוד על מידותיו וללמוד מוסר ולהיות דבוק בקודש ובטהרה, ואל תאמין בעצמך עד יום מותך. אל תאמין בעצמך עד יום מותך. זה ממש עד יום מותך. וזה אומר שכל אחד מכם, שהוא יהיה בעזרת השם באיזה תפקיד ויהיה לו קשר עם אנשים,
ויהיה לו יחסי מרות, הוא יצטרך לשמור על עצמו. מאוד מאוד חזק. עד יום מותו. שזה אומר, לקחת את כל דיני ייחוד, גם לנשים, אבל גם לגברים, וגם למבוגרים, וגם לילדים. וזה לא רק בנושא של פגיעות מיניות, שזה כאילו תפס עכשיו הרבה כותרות, נדבר על זה תכף, מה זה עושה לנו. זה בענייני ממון. זה בכלל, אגב, בהתאמרות באנשים. יהיו פה בוודאי אנשים שהם יהיו מנהלים. מנהלי חברות, מנהלי ישיבות, לא משנה, מנהלים, אנשים שיש מתחתם אנשים. איך אתה מדבר אליהם? איך אתה מתייחס אליהם? האם אתה באמת, כמו שאומר רש"י, אמר משה רבנו, שררה היא נותן לכם, עבדות היא נותן לכם, או חלילה, הסתרר לנו גם להסתרר. זה נקודה, אני חושב שחייבים, ואז גם לא נשברים, כששומעים כאלה סיפורים על אנשים ודמויות שהם היו ברום המעלה, רבנים או אנשים רמי מעלה, שהם התרסקו. לא נשברים מזה, יודעים שהאדם מועד לעולם. ויותר גרוע, כלומר, ככל שהאדם יותר גבוה, הוא צריך יותר להיזהר. זאת נקודה ראשונה חשובה מאוד לכל אחד מאיתנו. נקודה שנייה, יש איזו הרגשה ברחוב, יש הרגשה בבתי מדרש, יש גם קולות כאלה שאומרים את זה, שאסור להאמין לאף אחד. שזהו, אסור להאמין לרבנים, אסור להאמין למטפלים, אסור להאמין לרופאים, זה גם תרבות כזאת. בא הרופא, אומר משהו, אתה ישר בודק בגוגל, אתה מבקש חוות דעת שנייה, כי בטח הרופא הזה אינטרסנט, בטח הרב הזה יש לו איזה מין שיקולים זרים. אל תאמין לאף אחד. אל תאמין לאף אחד, כי תראה מה קורה כשמאמינים. וזה אני רוצה להגיד לכם בדיוק בכיוון השני. זה נורא והיום, זה הרס, הרס אמיתי של כל היהדות. כל התורה מתחילה עם משה, קיבל תורה מסיני, עם שרה ליהושע, בשביל הזקנים, זקנים לוויים, יש מצוות עשה, של אבי חבי יגד, חסקני חבי אמרו לך. חס וחלילה וחס שיהיה לנו חיים כאלה, שאנחנו נרגיש שאין לנו על מי להישען, שאין לנו עם מי להתייעץ, שאסור לנו להאמין לאף אחד, אוי ואבוי לנו. אוי ואבוי, איזה חיים זה יהיה? מה, אנשים לא צריכים טיפול? אנשים לא צריכים להתייעץ עם פסיכולוג? לא צריכים ללכת לרופא? לא צריכים לשאול רב? איזה חיים יכולים להיות כאלה? זה ההפך הגמור ממה שצריך לשדר. אז מה כן? בסופו של דבר, רואים שיש פה תופעות כאלה. שאנשים גדולים מנצלים את העובדה שנותנים בהם אמון. אז חשבתי הרבה זמן איך עושים איזה איזון בין שני הערכים הללו. ואני חושב שצריך ללמוד איך מתבטלים כלפי מישהו גדול ממני, מבלי לבטל את האישיות העצמית שלי. זאת אומרת, ברור שאני לא יודע הכל, וברור שאם יש לי בעיה, אין חבוש מתיר עצום בית האסורים, ואני צריך ללכת לשאול פסיכולוג, או פסיכיאטר, או עובד סוציאלי, או רב, או לא משנה מה. ברור שכשאני בחור צעיר, אני צריך להתייעץ עם ההורים שלי. ברור שאני צריך להתייעץ עם הרבנים שלי, או עם המורים שלי. וגם ברור מעל כל זה שספק שהם יודעים יותר ממני, ויש הרבה פעמים שראוי לי שאני אבטל את דעתי מפני דעתם. אבל זה שאני מבטל את דעתי מפני דעתם לא מוחק את האישיות העצמית שלי. וזה מאוד חשוב, כי אם יש לי את האישיות העצמית שלי, אני ידע מתי לשים גבול. אני ידע מתי זה מחיקת האישיות שלי. זה בסדר גמור לקבל עליי רב מסוים, לקבל עליי מורה דרך מסוים, ולהגיד כן, אני בנקודה הזאת, אני שומע לא, למרות שאני חושב אחרת.
אבל אני כל הזמן מחזיר את זה לעובדה שיש לי אישיות עצמאית. ויש לי את הגבולות, יש דברים שאני לא מוכן לקבל, יש דברים שאני כן, וחלק מזה זה היכולת שלי לשאול שאלות. חלק מזה זה היכולת להקשות קושיות, לכן קצת מוזר לי העובדה שכשהתחיל כל הסיפור הזה, שעכשיו צץ של חיים ולדר, אז כל מי שעז לשאול שאלות על הבית דין שהיה, אז אמרו לו, איך אתה שואל שאלות? איך אתה מטיל ספק בבית הדין? הם בדקו את זה, אתה לא בדקת? זה בדיוק, בדיוק אותה נקודה, זאת, לא, אסור לשאול שאלות? זה שורש של הבעיה שהביאה. ברור שמותר לשאול שאלות. כל הרעיון הוא, אם אני רוצה עכשיו להצליח, לצמצם במשהו את הפגיעות, אני צריך לחנך את האנשים שרבנים ואנשים גדולים ככל שיהיו, הם חשופים גם לביקורת. ומותר להקשות עליהם. אז להגיד אסור להקשות, זה הפוך. אני לא מבין את זה. אבל חס וחלילה לחשוב שכל העולם מלא באנשים רעים שזוממים עליי ויש להם כל מיני סטיות פנימיות כאלה מתחת השולחן ומשחררים לטרף. חס וחלילה, לא לחשוב ככה, לא לחיות ככה, לא לחנך ככה את הילדים. מה זאת אומרת? זה לא יכול להיות. יש פגיעות. אני לא יודע, סטטיסטית ואחוזים, כמה מתוך הפגיעות זה מתוך המשפחה. כמה הפגיעות לא עלינו, זה סבא שפוגע בילדים. אז לא תשלח את הילדים שלך לסבא? העולם, יש בו מוקשים, זה נכון. אבל לא כל העולם הוא כזה. לא כל הסבים הם כאלה. לא כל הרבנים הם כאלה. עכשיו, יש גל כזה, נדבר עליו תכף, שזה לא רק רבנים ולא רק חרדים, עכשיו כבר יש עליהום מאוד גדול על רופאי נשים, אז כל רופאי הנשים הם כאלה, אז אישה לא תלך לרופא נשים. בסדר, יכול שעדיף ללכת לרופאת נשים, אבל נניח שאין עכשיו, כל הרופאים כאלה. לא יעלה על הדעת אחד בעולם כזה. וזה מאוד חשוב גם להבין את זה, וגם לחנך לעתיד ככה. זאת נקודה נוספת חשובה מאוד. נקודה נוספת בעניין הזה, זה לדעת באמת שיש אנשים שנפגעים, גם ברגעים אלה, שנפגעו ושנפגעים, ממשיכים להיפגע. וזה מאוד חשוב להושיט להם יד, לתת להם את המרחב הבטוח לבוא, ולשתף. לבוא ולהגיד, נפגעתי. יכול להיות שאפילו פה בישיבה יש מישהו שנפגע. אז צריך לתת איזה מקום מאוד מאוד חם ומכיל, ולא שופט ולא ביקורתי, לאנשים שנפגעו. ולהבין גם עוד נקודה חשובה. יהיו אנשים שיפגעו. החשיבה הזאת, שאם אנחנו נתפוס מישהו, נעמיד אותו על עמוד הקלון ונראה עליו את כל החיצים והבליסטראות, זה ירתיע אנשים, אז כל אחד מבין גם בקומן סנס שלו וגם במציאות, גם בפועל, זה לא גורם לאנשים האלה להפסיק. זה גורם לאנשים האלה להתחבא יותר, אולי להימנע לאיזה חודש חודשיים. אנשים שיש להם בעיות נפשיות, שהם חולי נפש. זה אנשים שלא מפסיקים. וכן, זה אומר שימשיכו להיות אנשים כאלה בעולם, ואנחנו צריכים להמשיך להיזהר מהם ולהזהיר מהם. וזו סוגיה מאוד מורכבת, איך מגדלים ילדים בתוך עולם כזה, וגם מזהירים אותם מצד שני, לא הופכים אותם להיות חרדתיים שלא מסוגלים לדבר עם אף אחד. אבל גם אתם. התפיסה המעוותת בראש
בעקבות התקשורת שמעלה על נס את ההטרדות המיניות אצל נשים, היא יוצרת איזו מציאות מובטת, כאילו שבנים לא מוטרדים. זה לא נכון. ובנים לא נפגעים, זה לא נכון. פשוט פחות מדברים על זה. אגב, עוד מיתוס שצריך לתת אותו פה, כי זה לא הגון. בתוך פרשיית חיים ולדר, עלתה טענה, ששמעתי אותה המון פעמים, וזה מאוד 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 מקומם אותי אישית, זה שהעולם החרדי, למה הרב שמואל היה צריך להתעסק בזה? כי העולם החרדי הוא מסתיר, הוא מכחיש, הוא מתעלם. זה לא נכון. זה לא נכון. עובדתית זה לא נכון. האם אין הכחשות והתעלמויות בציבור החרדי? יש. אני אספר לכם בסוד, אף אחד לא שומע. יש גם סיפורים כאלה של הכחשות והתעלמויות בציונות הדתית. אני מכיר. אני מכיר. סיפורים על פגיעות מיניות שהושתקו 20 שנה, שרבנים פגעו בתלמידים והושתקו 10 שנים. גם בציבור שלנו, מגדולי הרבנים שלנו. אני אגיד לכם יותר מזה, גם בעולם החילוני יש. גם בעולם החילוני יש. וסיפורים צצים עכשיו. אז זה לא נכון להגיד את זה. יש, סתם לסבר את אוזניכם, כן? יש עמותה שנקראת בית חם. לציבור החרדי יש לה 5 סניפים ענקיים בריכוזים החרדיים בארץ, שכבר 10 שנים מטפלת בבעיות נפשיות, בין היתר בנפגעי ונפגעות פגיעות מיניות בציבור החרדי, בדיסקרטיות גמורה, בחינם. אתם שומעים מה אני אומר לכם? אתם יודעים כמה עולה טיפול אצל פסיכולוג, אצל פסיכיאטר, פרטי? 100 שקלים לפגישה. עכשיו, אצל חרדים, הם מאוד אוהבים את את הדיסקרטיות, בגלל שיש לזה כל מיני עניינים של שידוכים וכו' וכו' וכו'. אז הם בדרך כלל פונים לטיפול פרטי. טיפול פרטי עולה הון כסף. אז יש יהודים צדיקים בקנדה שהם מממנים במשך כבר 10 שנים טיפולים לציבור חרדי, דתי, לא רק חרדי, גם דתי, שאתה יכול לבוא, אתה מקבל, אתה הולך לקופת חולים, קופת חולים מאשרת שאתה צריך טיפול, סיוע, או שאתה הולך אליהם, הם כבר, אתה הולך אליהם, לבית חם הזה, תקשר אליהם טלפונית, אומר, אני צריך טיפול, לא משנה, OCD, פגיעה, לא משנה, כל טיפול. הם עושים בשבילך את העבודה. הם סוגרים את זה מול הקופת חולים. אתה רק תבוא, תקבל טיפולים. כבר 10 שנים, מישהו מכם שמע על המקום הזה? לא יודע. שמיועד לציבור החרדי דתי. מטפלים בזה, אלפי מטופלים. אז אין סיבה להשמיץ אף קהילה. את כל התחלואה יש בכל המקומות. גם מסתירים וגם מטפלים, גם אצל הדתיים הלאומיים, גם אצל החרדים, גם אצל, הכל נמצא אצל כולם. אז גם בזה צריך מאוד מאוד זהירות. מילה אחת על חיים ולדר ועל מעשה האובדנות שלו. ראשית כל, צריך לדעת שדלתי תשובה לא ננעלו. מצד אחד, צריך לדעת שהמעשה הזה של לקחת את חיים של האדם בידיים שלו, הוא מעשה מתועב, הוא מעשה אסור בתכלית האיסור, צריך להוקיע אותו כדי שמחר חלילה לא מישהו יעשה אותו. הדרך היא דרך של תיקון ותשובה, ויש לא מעט אנשים שמהלך החיים שלהם עשו דברים נוראים, שבו בתשובה, והחיים שלהם חזרו למסלולם. וגם אם בן אדם נופל בדברים הכי הכי גרועים, הוא יכול וצריך לשוב בתשובה, ולא חלילה וחס ליטול את חייו בידיו. זה פשוט נורא והיום. נורא והיום. מהצד השני, צריך לדעת כמה לשון הרע הורג. יש עוד דבר שאפשר לדבר עליו, לא מדין לשון הרע עכשיו, זה לא הנקודה בכלל. זה לדעת כמה לשון הרע, ולשון הרע זה על דברים של אמת, כן? זה לא הוצאת שם, זה לשון הרע, דברים של אמת.
כמה זה דבר חמור ופוצע עד כדי מוות. לא מאשים, כן, שלא ניכנס להיות בפוליטיקה הזולה של להגיד שהם הרגו אותו. לא מדבר על זה בכלל. אני עומד מהצד עכשיו, לא שופט. אבל אני רק רואה כמה שאפשר לשפוך דם של בן אדם שנוטל את נפשו בכפו עד כדי כך. וראוי מאוד מאוד להיזהר בזה. ראוי להיזהר בזה, לא צריך להגיע למקומות האלה, אלא דברים אחרים, השיפוטיות, החריצת דין. עכשיו, לא על הפרשייה הזאת אני מדבר, על הפרשיות שבינינו ובין אדם לחברו. בעולם בכלל, סיפרתי את זה, זוכר באיזו הזדמנות, בשבוע, שבתוך המחילה שאני מתבר בצורה הזאת, בתוך הפסטיבל הזה, של למצוא עכשיו אנשים שפוגעים בבנות, בנשים, אז עכשיו יש עליהום על רופאי נשים. עכשיו, זה ידוע מקדמת דנא שיש רופאי נשים שהם, מחילה, אני בכלל לא יודע איך רופא גברי, רופא בן, בוחר התמחות בגינקולוגיה. אבל בסדר. אז יש כאלה שמנצלים את זה לרעה, זה דברים ידועים, זה היה מאז ומעולם. לכן יש חוק שמתיר או דורש לכל נבדקת לבוא עם מישהו. על מה החוק הזה? לא אמרו שאתה בא לבדיקה של דלקת גרון, תביא עוד איתך מישהו. זה ברור שזה על הרקע הזה. אבל זה נהיה ממש משחטה. לקחו איזה רופא שהתלוננו עליו שהוא מדבר בגסות רוח למטופלות. לא פוגע בהם מינית. כלום. גם הם אומרות, אין שום צד של פגיעה מינית, הוא פשוט לא מדבר יפה אלינו. גס רוח, צועק עלינו. נו, זה לא יפה. כולן מסכים, זה לא יפה, נכון? אבל בשביל זה, לשים את התמונה שלו בחדשות בשעה 20:00 עם שם וכתובת, אז הוא לא בסדר. תבינו לאן אנחנו, החברה מתדרדרת. ואיזו כוחנות ואלימות, שהיום היא פיזית, אחר היא מילולית, וחוזר חלילה. אז תדעו לכם שלשון הרע הורג. וזה צריך להיות בבסיס המציאות היומית שלנו. אני חושב שזאת האמת בפרשה הזאת. זאת האמת. חיים ולדר נקבר. הוא מת, ואיתו גם נקברה פרשייה, כי אף אחד לא התעסק בזה יותר. אבל חיים ולדר זה רק מקרה בוחן למציאות, שבה כל אחד מאיתנו, והחי ייתן על ליבו, להיות יותר זהירים, להיות יותר עדינים, להיות יותר מוסריים, להיות יותר תיאורים. רבותיי, זה לא גדל על מצע מנותק. דיברנו פעם, כמה פעמים, גם אדמו"ר פיאסצנה אומר את זה, ועוד הרבה, שאדם לא עובר עבירה, אלא אם כן הוא כבר בדמיון שלו עבר אותה. אף אחד פה, אני מקווה, לא חולם על הרגע שבו הוא ידקור את השכן שלו, בגלל שהשכן שלו לפס את החנייה. זה לא עולה בדעתנו הנורמלית. ואף על פי כן זה קורה במקומות מסוימים. איך זה קורה שם? כי חיים באיזו תרבות כזאת, שהדברים האלה מתאפשרים. איך עולה בדעתו של אדם ללכת ברחוב ובמחילה מבית המדרש, וזה דברים שצריך ללמוד אותם, לזרוק הערה לאיזה בחורה? מה עולה בדעתו של אדם? הרי כולם מבינים שלפני כמה שנים זה היה בגדר הנדיר. היום המחקרים אומרים, הסטטיסטיקות, כל בחורה שנייה מוטרדת. איך זה עולה בדעתו של אדם? מה? אוכלים משהו אחר, זה ברור שזה מה שמזין אותנו, זה המתירנות. זה העובדה שמתייחסים לבנות כמו חפץ. אין הרגשות, היא סתם אובייקט. ואני לא מאשים עכשיו את הבנות חלילה, לא איך הן מתלבשות ולא איך הן מדברות. זה לא תפקידנו. זה בכלל לא העניין. אני ממש מתנגד בתוקף לאמירה, היא ככה מתלבט, היא ביקשה את זה. חס וחלילה וחס.
תהיה אתה בן אדם, אבל להיות בן אדם, אתה צריך להיות בחברת בני אדם. להזין את עצמך בדברים של קודש, בדברים של כבוד, בדברים של דרך ארץ. זה, לעניות דעתי, עיקר האמת של הפרשה הזאת. והזהירות הנדרשת, וההבנה שאם מישהו נפגע, הוא צריך לפנות ולבקש עזרה, וזה הדבר הנכון לעשות. ובשולי הדברים, או לא בשולי הדברים, תוך כדי כל האירוע הזה, היה גם רצח של בחור צעיר, של יהודה דימנטל, השם יקום דמו. במקום קצת רחוק מאיתנו, בחומש. מקום שהציבוריות הישראלית נטשה בתקופת גוש קטיף. מסתבר שיש קבוצת אנשים שנשארה נאמנה למקום הזה ברמה היומיומית, היאחזות יומיומית, בישיבה שהיא לא ממש ישיבה, מבחינה טכנית, כן? אי אפשר לקרוא למקום הזה ישיבה במובן הפיזי, אבל במובן הרוחני, אנשים באים, מסירות נפש, יומיומית, בחורים, אברכים, להיאחז במקום. וכשהם חוזרים בערב, יד מחבלים גודעת את יהודה דימנטמן, שמשאיר אלמנה וילד. קודם כל, נדבר על הצד הזה שעדיין עומדים עלינו לחלותינו. נראה לנו שאנחנו ככה, ברוך השם, כבר אנחנו יושבים בטח על אדמתנו. זה לא מה שהיה פעם, זה נכון. אבל צריך להבין, כשחוליה מסתתרת בשולי הכביש, בטח עושה תצפיות, מתכנת מערב, זה לא איזה מקרה, זה לא איזה שיגעון שעלה בראש של מישהו, זה תכנון. זה תאוות רצח מתוכננת כדי לגרש אותנו מארץ ישראל. זה פשוט שזה כך. וזה אומר שאנחנו עדיין במלחמה על קיומנו בארץ. ואסור לשכוח את זה. ומדי פעם יש תזכורות מכאיבות כאלה. מהצד השני, תראו כמה גדול האדם. אם התחלנו את השיחה, וכמה האדם מועד לעולם ויכול להיות קטן. תראו איזה גדלות יש לבן אדם. הוא צעיר. עוד לא 25. בנה בית, משפחה, אישה, ילד, וחי חיים של מסירות נפש. חיים לטובת האידיאל. טובת האידאה. לא מחפש גדולה לעצמו, מחפש לשבת, ללמוד, להתעלות, ובנסיעות, ובמסירות גדולה. זאת אומרת, האדם הוא נתון בין שני הקצוות הללו. הוא יכול חלילה להיות חיה דורסת וטורפת. הוא יכול לפגוע בחפים מפשע. והוא יכול להיות גדלות האדם. הוא יכול להיות ענק שבענקים. אנחנו נמצאים בתווך. בידינו היכולת לקבוע באיזה מין החלקים, לאיזה מין הדמויות, לאיזה מין הציבורים, לאיזה מין הקריאות אנחנו נשתייך. זה תלוי בנו, במעשינו, בלימוד שלנו, בסדר היום שלנו, בעולם השאיפות שלנו, במה אנחנו רואים, שומעים, במה אנחנו מאכילים את עצמנו. זאת האמת של הפרשה. את זה צריך לקחת. את הצהוב של העיתון, תזרקו לפח, זה לא מעניין. זה כבר הפך להיות החדשות של אתמול. זה אנשים תאבי דם ובצע, שלוקחים את האנשים האלה ורוקדים להם על הדם. תעזבו את זה. זה צהוב, זה לא מקדם שום דבר בעולם. בואו ניקח את האמת, וממנה נלמד, ממנה נלמד איך הופכים להיות עולם יותר טוב. אנשים יותר טובים, אנשים יותר גדולים. ומתוך זה, בעזרת השם, אנחנו נשתדל לקדם במשהו את האומה, את הקהילה, את העולם, ואז בעזרת השם נגיע למקום טוב יותר. ערב טוב.